קשה להעלות, זה היה כל כך מרתק. ואני אנסה לדבר הסוגיה שלקחת אותנו קצת שונה, פחות למקום של עצמות, יותר למקום של לגיטימיות, למרות שאנחנו עדיין כמובן בתוך אותה מסגרת. שתהיו לעשות. להציג היום בוחן בעצם את הפגיעה ולגיטימיות בית המשפט העליון. המאמר בוחן שלוש זירות שונות. את בית המשפט העליון עצמו בפסיקות שלו, כי הוא מביא לפגיעה ולגיטימיות שלו, את התקשורת ואת האליטות הפוליטיות. To make a long story short ולא להשאיר אתכם במתח, רגע של השורה התחתונה לבית המשפט העליון, כמובן יש השפעה על הפסיקות שלו, אבל ההשפעה היא יותר זניחה ברגע שעוברים לתפיסה של לגיטימיות ביזורית שלא מסתכלת על כל פסיקה בפני עצמה, אלא על מה שאני אסביר כמד מאגר הרצון הטוב של לגיטימיות. בתקשורת כן יש פגיעה שהיא בעצם בילט אין כתוצאה מרידוד והקצנה, כתוצאה מהשוני בדפוסי הפעולה של הפעילות השיפוטית לעומת הפעילות התקשורתית. וכובד המשקל הניתן נובע מתוך הפעילות של האליטות הפוליטיות, ואני מנסה ארוך מהן מיפוי קצר של כמה דרכים שונות שהן עושות על מנת להגיע למטרה הזאת. אז נתחיל, נקודת המוצא היא שהלגיטימיות של בית המשפט העליון נפגעת, היא מצויה בירידה. כמובן הלגיטימיות שאני מדברת עליה כרגע היא לא לגיטימיות דמוקרטית או נורמטיבית, אלא לגיטימיות סוציולוגית, במובן של איך הציבור תופס את בית המשפט העליון כמוסד שראוי לאמון, להערכה, מקצועיות וכדומה. עכשיו, בסקרים שבהם בעצם מודדים את זה, אנחנו רואים ירידה שיטתית במעמד בית המשפט העליון. אז קודם כל, גם את זה צריך לשים בפרספקטיבה, אנחנו יודעים שיש ירידה שיטתית במעמד כל רשויות השלטון. אנחנו גם יודעים שזה קורה בעצם כמעט בכל המדינות בדגש הדמוקרטיות בעולם, ויש לזה גם הרבה סיבות חיצוניות. כמה מרכזיות מדברים על רמת ההשכלה של הציבור, תפיסה והבנה יותר עמוקות של זכויות האזרח מול חובות השלטון, תפיסה יותר סקפטית ביחס לציבור. מעבר לזה אפשר להזכיר פה גירעון דמוקרטי מצד אחד כתוצאה ממשבר הייצוג, מזווית אחרת אפשר לדבר על עליית המדינה המנהלית. כמובן הרשתות החברתיות, שזו זירה מעוררת ביקורת ומקטבת, והנושא של פוליטיקה זו. כך שבשורה התחתונה יש לנו מכלול של גורמים, ובכל זאת שלושת אלו הלו הזירות המרכזיות שבעיניי מצריכות את ההתמקדות, והשאלה היא לא רק מי במובן של מי הן הזירות, אלא גם איך בכל אחת מהזירות האלו הלגיטימיות נפגעת. אז נתחיל בבית המשפט. הטענה המשמעותית ביותר, ראינו אותה בשנה שעברה במאמר של גרבר וגיבאתי, אבל כמובן שהיא נשמעת לאורך שנים, בית המשפט העליון, בפסיקות האקטיביסטיות שלו, פוגע בלגיטימיות בית המשפט העליון. הלך הטיעון הולך פחות או יותר ככה. א', יש פסיקות אקטיביסטיות, מזרחי, חסן, חוק טל, שפיר ועוד הרבה. יש ירידה נמדדת אמפירית באמון הציבור. התוצאה שהם מקישים מתוכם היא ג' בית המשפט העליון בפסיקות האקטיביסטיות שלו גורם לאמון הציבור. עכשיו, הטענה הזו היא בעייתית קודם כל במובן הזה שהיא מנתקת את כל שאר המשתנים, וגם במובן הבסיסי שהיא בעצם מבוססת על מתאר ולא על קשר סיבתי. וחלק מהטיעון פה בא בעצם לפרק את שאלת הקשר הסיבתי. אז ההבחנה הראשונה והקריטית היא בעצם בין לגיטימיות ספציפית ללגיטימיות ביזורית. לגיטימיות ספציפית כיצד כל החלטה שיפוטית ספציפית משפיעה על האופן שבו הציבור תופס את בית המשפט העליון. אבל אנחנו לא נוהגים להסתכל על לגיטימיות ספציפית, אלא על לגיטימיות ביזורית. תחשבו על סקרי המכון הישראלי לדמוקרטיה שהם נכנסים לנו כמקור המין. לא שואלים מה דעתך על פסיקת X או על פסיקת Y, או אלא בצורה יותר גסה, מה המידה שבה אתה מעריך את המוסד. וזו בעצם תפיסה של לגיטימיות ביזורית. עכשיו, כדי להוסיף עוד טיפה מורכבות שהיא חשובה, יש לנו בתוך זה את מה שכבר פונה בספרות, מאגר הרצון הטוב.
התפיסה היא שככל שהלגיטימיות הביזורית של בית המשפט העליון היא יחסית יציבה, פסק דין אחד כזה או אחר, גם אם הוא הוביל לבקלש, גם אם הייתה לו התנגדות נחרצת, לא פוגע בתפיסה הביזורית בכללותה. כמובן ששורה של פסיקות שיוצרות בקלש ציבורי פוליטי כבר כן מובילות להשפעה. עכשיו, קושי נוסף בטענה הזו היא שאין באמת קו של פסיקות שכולן מתיישרות באותה צורה. חלק בולמות וחלק מרצות. השלב השני הוא שגם איך בעצם נאפיין את אותה פגיעה ישירה. קחו דוגמה, האם זה הנכונות להתערב, וראינו את זה ביחס לבג"ץ חסון וחוק יסוד הלאום, או האם זו התוצאה? האם זה ימין או שמאל? האם זה בגלל שהגבלנו את השלטון או שאפשרנו? כדוגמה בולטת, אחת הפסיקות שנטען באופן שיטתי שפגעו באמון הציבור, זה פסק הדין בעניין חופה, זה בג"ץ ההתנתקות. ודווקא בפסיקה הזו הרי בית המשפט העליון אישר את חוקתיות ההתנתקות. ככה שלמעשה כל הפעילות השיפוטית באשר היא פוגעת באותה לגיטימיות בהתאם להלך הטיעון. עכשיו לגבי שבשנים האחרונות בית המשפט העליון מרבה להרחיב את עילות הסף בחזרה. אנחנו רואים את זכות העמידה שקצת יותר מתעקשים עליה. יש לנו כמובן מיצוי הליכים, מיצוי הליכים חוקתי, מתי כספי, הלכת העתירה המקבילה. ובמציאות כזו, לפי התפיסה שאומרת בית משפט מרוסן, בית משפט שזוכה ללגיטימיות ציבורית יותר גבוה, נראה לזה שהוא מתאם. אבל בפועל גם זה לא קורה. עכשיו לצד זאת גם חשוב להדגיש כשאנחנו מסתכלים על בית המשפט מבחינה ביביורלית, בעצם מבחינה שמסתכלת על איך הציבור מגיב עליו, אנחנו רואים שהציבור ממשיך לפנות באלפיו אל בית המשפט העליון בסמכות הבג"צית שלו, ולא רק זה, הפוליטיקאים עצמם ממשיכים לפנות אל בית המשפט בבקשה שיפעיל את אותן עילות בג"ציות של ביקורת שיפוטית שלמעשה טוענים כנגדם. עכשיו אין פה טענה שאין שום קשר בין הפסיקות לבין מידת הלגיטימיות, אלא לרכך במידה רבה את הטענה שאומרת כל בעיית הלגיטימיות של בית המשפט העליון נובעת מפסיקה שהיא אקטיביסטית. הזירה השנייה, התקשורת. נקודת המוצא היא שהתקשורת לא עוינת את בית המשפט העליון. בתקשורת אין איזושהי לעומתיות בלתיים. מחקרים מתחום התקשורת מראים שההפך, התקשורת ברוב המקרים נוטה להיות מאוד ממוסדת. אז מה הבעיה? לתקשורת יש מעצם טיב הפעולה שלה צורך להוביל לשניים. א', לרדד, ב', להקטין. ושתי התוצאות האלו פוגעות בצורה קשה בפסיקה של בית המשפט העליון. קודם כל נזכור, הציבור לא קורא פסקי דין. אנחנו בקושי קוראים פסקי הדין, בתקווה שבחדר הזה האחוזים קצת יותר גבוהים, אבל התקשורת היא מתווכת מאוד משמעותית, וככל שהציבור צורך את הידע שלו, שלמעשה מכווין את אותה לגיטימיות סוציולוגית מהתקשורת, מה שהוא רואה את זה, הצגה של בעצם מנצחים מפסידים. 500 מילים. Okay? יש לנו פערים כל כך משמעותיים, כשבעצם אם ננסה לאפיין את התקשורת, בטח התקשורת הדיגיטלית שהיא מסקרת פסקי דין, שוב, בדגש של פסקי דין בשאלות ציבוריות, נראה תקשורת קצרה, נראה תקשורת מהירה, איך אפשר ב-20 דקות שלמעשה הסיקור התקשורתי עלה מאז פסק הדין, באמת לסקר פסק דין של 120 עמודים. נראה תקשורת שבונעת מרייטינג והקלקות, ולכן גם הקצינה, כי בסופו של דבר הקצנה ויצירת מתח, ריב, מדון, מושכת הרבה יותר תשומת לב תקשורתית. אבל לעומת זאת נחשוב על דפוס העבודה השיפוטי. הוא מובנה הנמקה, הוא מבוסס על מורכבות. תחשבו שבפסקי הדין הרי הם מלאים בכל מיני מנגנונים מקני לגיטימיות. דוקטרינות מבוססות תגובה שמנסות בכלל להשאיר מלך התחילה את ההכרעה בזירה החוקתית. רטוריקה דיאלוגית או מרוסנת, תקראו לה איך שתרצו. סעדים מרוכחים שמקלים על הרשויות הפוליטיות להגיב. אבל כשנחפש את הדברים האלו בסיקור של פסק הדין, בסופו של דבר לא נראה את זה.
דוגמה אחת קצרה, ואז אני אעבור לזירה השלישית שהיא המרכזית. תחשבו על פסק דין התאחדות הסוחרים, פסק הדין בעניין פתיחת העסקים בשבת. אני רק אזכיר במשפט, למעשה דובר במצב שבו במשך שנה וחצי שר הפנים סירב לקבל החלטה בעניין אישור או דחייה של חוק העזר של עיריית תל אביב. פסק הדין נשען על היעדר קבלת ההחלטה, וגם במועד ההתדיינות ביקשו משר הפנים הנמקה שלא ניתנה לבית המשפט. בסופו של דבר זה היה מנעות מקבלת החלטה ללא הנמקה. באופן שלא הפתיע אף אחד פה בחדר, כי מה היו הפתרון? בג"ץ הורה לפתוח מרכולים בשבת. אז כשזה הפער, ואפילו נראה לנו כטבעי, אפילו אינטואיטיבי, קל להבין איך התופעה של ההקצנה והרידות פוגעת בלגיטימית גם כשאין כוונה לעומתית או עוינת כלפי בית המשפט העליון. עכשיו, הזירה השלישית. קודם כל, כדי קצת לפשט מי ינהלית אותו פוליטיות, בהקשר הזה אני מתכוונת לפוליטיקאים בעמדות בחירות ובעמדת השלטון. עכשיו, המהלך שאני מדברת עליו, אני מעריכה שהוא נמצא בפסי פחות או יותר ב-15 השנים האחרונות. שתי הערות הזרה לפני שאני נכנסת למיפוי. אחת, התופעות האלו היו גם קודם. זה לא של ביקורת קשה, לעומתית, פקפוק במניעים של השופטים לא היו קודם. מה שאנחנו רואים זה במידה רבה הבדל של היקף והבדל של עצימות. הדבר השני, שבתוך קדר הפגיעה בלגיטימיות אני בכלל לא מכלילה ביקורת עניינית על פסק הדין. ביקורת יכולה להיות נוקבת, היא יכולה להגיד שפסק הדין פגע במדינת ישראל. ועדיין לבוא ולהתייחס לפסק הדין בצורה עניינית, אפילו לחוקק תגובה חקיקתית כדי להתמודד עם פסק הדין, אבל אין בה בהכרח פגיעה אינרנטית בלגיטימיות של בית המשפט. אז חמשת הדרכים שאני מדברת עליהן, הראשונה, ביקורת חריפה שכוללת איומים לשינוי מוסדי, ניסיונות להחלשת הסמכות של בית המשפט. דוגמה בולטת, פרשות על חוק למניעת הסתננות, נתתי דוגמה לביקורת עניינית, אחרי פסק הדין הראשון מבין השלושה פסק דין אדם בשנת 2013, שר הפנים גדעון סער מבקר את פסק הדין, אומר, ילמדו את פסק הדין על מנת לבחון מחדש את הדרכים לממש את המדיניות. אוקיי? אחרי פסק הדין השני, פסק דין איתן מדיניות הגירה, ניתן שנה לאחר מכן, ב-2014, אותו שר הפנים גדעון סער כבר מדבר על יש לבחון את היכולת להגביל את סמכות בג"ץ באמצעות שינוי חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. בערך 5-6 שבועות אחר כך הונע המהלך של כינון פסקת ההתגברות. אחרי הפסילה השלישית, הדברים כבר של השר ארדן, ב-2015. בג"ץ שם עצמו כמחוקק על הקובע הסדרים פרטניים במקום בית המחוקקים. במצב כזה לא נותרה שום ברירה לכנסת, אלא לחוקק את פסקת ההתגברות שתאפשר לכנסת לשמור על מעמדה כגוף המחוקק. ויש עוד דוגמאות רבות. עכשיו חשוב לשים פה, ביחס לכל חמש הדרכים, אבל פה במיוחד לרכיב דעת הקהל ולשאלה של עלות ההתבטאות. מדובר פה במעין רכיב מעגלי. ההתבטאות הראשונה כנגד בית המשפט בצורה מאוד לעומתית שכוללת איום בסמכות, היא התבטאות יקרה. הפוליטיקאים עלולים לשלם עליה איזשהו מחיר ציבורי, מחיר אלקטורלי, אבל ככל שהם מתבטאים כך והלגיטימיות של בית המשפט העליון בציבור יורדת, העלות של כל התבטאות כזו הרי יורדת גם אם הם כבר לא נענשים. לא אלקטורלית, לא ציבורית ולא תקשורתית. אני תכף אתן לזה דוגמה טובה שממחישה גם את זה, אבל בסופו של דבר הרכיב המעגלי הזה יוצר לנו מצב שברגע שמתחילה הגישה שתוקפת את בית המשפט העליון בצורה שמלווה באיום, למעשה נראה איזושהי אסקלציה. הדרך השנייה היא ערעור של עצם הסמכות המשפטית והדמוקרטית לפעול. בגדול, אותו סט של טענות שאנחנו מכירים, בית המשפט העליון גנב את החוקה,
אהרון ברק הוא דיקטטור, אימפריאליזם שיפוטי, כל מיני שכלולים מאוד מתוחכמים של הטיעון האנטי-רובני, או בגרסה הישראלית האהובה עלינו, מי שמחה. עכשיו, למה אני מדברת פה על שכלול? כי אנחנו כמה צעדים קדימה. דוגמה אחת ברטוריקה, ואמרתי שאני אזכיר את זה, ב-2014 חבר הכנסת מוטי יוגל דיבר על, זוכרים? לעלות עם D9 על בית המשפט העליון, איזה שערה ציבורית אדירה זה יצר. אני לא יודעת כמה מכאן ומכאן, אנחנו יודעים שב-2021 ערב פרסום פסק דין חסון בעניין חוק יסוד הלאום, חבר הכנסת קראי אמר, הגיע הזמן להניע מחדש את ה-D9. אז זה אפילו לא עורר את אותה מידה של תשומת לב תקשורתית ציבורית. אוקיי, פועה, אני יכולה גם שתי דקות של חסד? דרך שנייה, ויושב פה אורי אהרונסון שכתב בדיוק את הנקודה הזו ב-2018. השאלה היא כבר לא רק שאלה של היקף ועצימות של ביקורת שיפוטית, אלא נקודת סמן הייתה שפתאום מערערים על עצם הצורך בביקורת שיפוטית. נוצר במצב שמרגע שבית המשפט נמסד כפועל ללא סמכות, האמון במקצועיות השפיטה עצמו הולך ונפגע. שוב, אותו טיעון מעגלי. עכשיו חשוב להגיש פה משהו בנוגע לאמון הציבור. בית המשפט לא צריך להיות פופולר, הוא לא צריך לרצות. אמון הציבור נובע מכך שהציבור חושב שבית המשפט מקבל החלטות על בסיס שהוא מקצועי, על בסיס מומחיות וכדומה. ברגע שאומרים, אבל בכלל לא הייתה לו סמכות לעשות את זה, הצורה של האמון בפני הציבור נפגע. עכשיו זה נכון גם בשתי הדרכים הבאות, לפעת קוצר הזמן, אני אעשה אותן, אדבר עליהן מאוד בקצרה. האחת, האשמות על אקטיביזם שיפוטי שהוא אסטרטגי. עיסוק במניעים, הצגת השופטים כמעוניינים לשמר לעצמם כוח. שרת המשפטים שקד טענה, בג"ץ הפך את עצמו לממונה על מדיניות. אז חבר הכנסת לוין, אחרי פסק הדין בעניין אדלשטיין, ריבונות הכנסת נרמסת לחלוטין, ניהול הפרלמנט עובר לידי בתי המשפט. עכשיו, אי אפשר ככה להיות אופטימיים יתר על מידה, אבל להתנקות מהעובדה שיש פה שאלות, שאלות הטיטולונליות, שאלות אסטרטגיות מבחינת המניעים. אבל בג"ץ, בית המשפט העליון, מעצם הסמכות לביקורת שיפוטית, הופך להיות קובע מדיניות. הרכיב הרביעי, סימון השופטים כמוטים, בעלי מסור פנים, למעשה כמו שהרכיב הקודם היה רכיב אסטרטגי, פה האשמת בסופו של דבר השופטים כמעוניינים ליצור אג'נדה מסוימת, פה זה הגישה האטיטודונלית. והגישה החמישית והאחרונה, אי ציות, קריאות לאי ציות. אצלנו במשפט הישראלי אין בעיה שיפוטית של אי ציות, במשפט האמריקני יש כזה שיח חשיב, אצלנו בסופו של דבר כמה הקשרים בודדים, אנחנו יודעים, חבר הכנסת שלמה הלל, עם כהנא, אנחנו מכירים כמובן אדלשטיין, ועדת הכנסת אחרי גורולובי, אבל לא הייתה לנו פה בעיה שיטתית של אי-ציות. אבל בתוך השנים האחרונות החל שיח פוליטי של אי-ציות. הדוגמאות פה רבות, רק תחשבו אחרי פסק הדין של דרעי האחרון, שוב חבר הכנסת שלמה הלל, אין בכלל מה לצייר לפסיקה הזו, אחרי אדלשטיין יריב לוין דיבר על זה שהיא ניתנה ללא סמכות וכדומה. וגם פה, תחשבו שכל פעם שקוראים לאי ציות, המוניטין של בית המשפט העליון נפגע, כיוון שיש פה מסר בקריאה הזו שיש רשות פוליטית שמוכנה להתמודד איתו. יש רשות פוליטית שמוכנה להפר את פסיקתו, ובדיוק כמו בשאר ההתבטאויות. ברגע שזה קורה יותר ויותר, העלות של כל התבטאות נמוכה יותר, והמחיר שמשלמים עליה הופך להיות כמעט אפסי. זה לא מקרי, מצאתי קרוב ל10 מקרים רק מתקופת זמן של שנה וחצי, כשלפני זה היו מעט מאוד כאלה. השורה התחתונה, בסופו של דבר, זו לא טענה ביחס לגוף אחד, אלא לבוא ולהראות שזה המכלול, וגם איפשהו לעשות הפרדה בין זירות, שזה מתחייב בעצם מהפעילות, הפגיעה בלגיטימיות מתחייבת מעצם הפגיעות, זה מתחייב מדפוסי עבודה של תקשורת, אבל לשים סימן שאלה גדול, האם זה מתחייב
באמת מהתפקיד הפוליטי. תודה.